אנחנו בודקים עכשיו קרינה מראוטר ביתי עבור אתר הקרינה של אראל טפירו. אנחנו בודקים ראוטר מסוג TP-Link. אנחנו רואים שהקרינה אלקטרומגנטית במרחק צמוד לראוטר היא קופצת ותנודתית, זה תלוי באותה השידור של המכשיר, מתי משתמשים ומתי לא. במרחק של 30 סנטימטר כבר הקרינה היא יחסית נמוכה. קרינה חשמלית במרחק של 20 סנטימטר היא 8 וולט למטר, במרחק של 70 סנטימטר בערך היא יורדת ל3 וולט למטר. עכשיו אנחנו ננסה להגדיל את השימוש של המכשיר, נוריד קובץ במחשב, נראה אם זה משנה את הפרטים. ואפשר לראות שהקרינה האלקטרומגנטית היא יותר יציבה והיא גבוהה מאוד לאורך כל ההורדה של הקובץ. נשארת בטווחים הגבוהים יותר גם כשאנחנו מתרחקים מהמכשיר.